טוב, שלום לכולם, לכל המתעניינים על ההילולה של אהרון הכהן. אנחנו נמצאים עכשיו יומיים אחרי ההילולה שעשינו במאגר אשת. אנחנו במשך הרבה שנים הוצאנו, כמו שתכף תראו פה למטה, נסיעות לציון הקדוש של אהרון הכהן בפטרה בירדן. ובשנה שלפני הקורונה התחילו השלטונות הירדנים לעשות הרבה קשיים, להרים המון המון קשיים. בפעם האחרונה שהיינו עם קבוצה גדולה שהגיעה כבר לכמעט 200 איש, אז שלחו את ראש השבק הירדני, ראש המוחברת, כדי להודיע לנו שאסור להתפלל ואסור ספר תורה, שעוד איך שאנו היינו תמיד מצליחים להעביר, ושמו אותנו במלון ולקחו לנו את הג'יפים. בקיצור, ראינו שהממשלה הירדנית והשבק הירדני הגיע למסקנה שהוא לא רוצה לתת להילולה של אהרון הכהן להתקיים כמו שהיה כמה וכמה שנים, והם ראו שזה הולך וגדל, הולך ומתעצם. המדריך הירדני הסביר לנו שהיות וכל בעצם התיירות הירדנית, כל בעצם דרך המלך, שנקראת דרך המלך על שם הדרך שבה עם ישראל, כשהם בעצם עלו לארץ ישראל, עברו דרך מדווה וארנון וכל הנחלים האלה, זה כל היה הדרך שעם ישראל עשו עד שהם הגיעו להר נבו, תכף נראה במפה, ומשם הם לקחו שמאלה ונכנסו לתוך יריחון, נכנסו לתוך ארץ ישראל. אז בעצם כל הדרך הזאת שבני ישראל עשו במדבר ואחרי זה דרך מואב, זה הכל היום נשלט על ידי ירדן, והירדנים מאוד מפחדים שאנחנו נבוא ונתבע חזרה בעלות על כל הערים האלה שהם בעצם ערים של עם ישראל בדרכו לארץ ישראל. ולא רק זה, כל שבט גד וראובן שקבעו את מושבם בעבר ירדן. בעצם אפשר לומר שהרבה מאוד מהירדנים היום הם צאצאים של שבט גד וראובן, אז גם היום שאנחנו נמצאים במסע ומתן וזה מול הירדנים, אז כל הזמן אני מחזיק בראש, אולי הירדני הזה בכלל הוא לא יודע, אבל הוא צאצא של אחד מהשבטים של גד וראובן. אפילו השבט של הירדנים שנמצא בפטרה, זה שבט שהוא כאילו מנודה, קוראים להם השבט המנודה, כי גם המוסלמים בעצמם מאמינים שהשבט הזה הוא צאצא של אחד מהשבטים הישראלים שהיו שם. יש גם דעה שהאוצרות הנבטים של העיר הנבטית של פטרה, ששם יש את האוצר, תכף אולי נראה איזה וידאו של האוצר שהיה, אז יש דעות שאומרים שזה בעצם האוצר שבני ישראל הביאו ממצרים והחביאו אותו שם בתוך המחילות, מה שאחרי זה אינדיאנה ג'ונס מנסה לבוא ולגלות את האוצרות האלה. בקיצור, אז כל האזור הזה זה אזור מאוד מאוד יהודי, ישראלי במהות שלו. הירדנים מפחדים שאנחנו נבוא לשם ונתחיל לעשות הילולה של אהרון הכהן. מה, אהרון הכהן, זה שלנו, זה הר שלנו, אז הם מפחדים שזה ייצור מתחים, היות וגם הרבה מהאוכלוסייה הירדנית עם אוכלוסייה פלסטינית. אז אחד הסיבות שהם לא רוצים שאנחנו נעשה את ההילולה, זה בגלל הדברים האלה שלא נקבע בעלות ומפחד מתור מהפלסטינים שמסתובבים שם. ומה שקורה זה שבעצם הם לא נותנים לנו להיכנס, מה שהיה לנו עכשיו לפני יומיים, אנחנו ב-2022, ושפעם עוד היו מתרשים לנו להיכנס, אבל מאיימים עלינו, שוכים איתנו שוטר, שלא ייתן לנו להתפלל, בכלל, לא, שלא נעיז להתפלל או לשיר, וכמובן שלא להניח תפילין ולקרוא בתורה. אז השנה אפילו לא ירשו לכל ה-130 חסידים שהגיעו למעבר הגבול, לא ירשו להם לעבור את מעבר הגבול. אמרו להם, אם אתם רוצים לעבור את מעבר הגבול, בלי ציצית, בלי תלית, בלי תפילין, בלי כיפות, ממש מפשיטים את כולם, כמו שעשו לנו בשנים קודמות. והשנה עוד הגדילו לעשות, ואמרו, כל מי שיש לו פאות,
או עליו או בתעודת או בדרכון לא מורשה להיכנס לממלכה. אנחנו כבר לא שואלים את הנציגים שלנו בכנסת, את יאיר לפיד שנפגש השבוע עם מלך ירדן, מה קרה? אם היו עושים לאיזה מוסלמי שנכנס להתפלל בהר הבית, אמרו לו אל תביא את הקוראן או לא מרשים להכניס לך קוראן לתוך הממלכה, אז היה כבר רעידת אדמה. אבל בגלל שזה הילולה וזה התימונים האלה, כאילו הדתיים שזה, אז אנחנו לא סופרים אותם, אבל אני חושב שראוי למי שרוצה לקחת את זה ובאמת להרים קול צעקה למה לא נותנים לנו להגיע ולעשות את הפולחן הדתי שלנו באור הארץ, אל הציון של אהרון הכהן. חבר'ה, אנחנו מה זה תקועים פה, תראה כמה אנשים. בשמש, כל אלה שכבר החתימו להם את הדרכונים, מחזירים אותם סתם בגלל שראו פאות או כיפה או משהו כזה. נבלות בקיצור. ציון של אהרון הכהן, אהרון הכהן. אבל מה לעשות, עד שזה לא יקרה, אז אנחנו נעשה מה שעשינו השנה. השנה נפגשנו במאגר אשת, שזה המקום הכי הכי קרוב. אנחנו נראה עכשיו במפה, המקום הכי הכי קרוב לאהרון הכהן, ממש מול כמה קילומטרים מהציון של אהרון הכהן, במקום שנקרא הדרך להולכי פטרה. אז אנחנו עשינו שם השנה את התחלנו, תקענו יתד להילולה, שאם לא ייפתח הגבול בשנים הבאות, אז אנחנו נמשיך לעשות את ההילולות האלה במאגר אשת. ואנחנו קוראים מפה, ההילולה הייתה השנה במתכונת מצומצמת, ואנחנו רוצים שמי שחשוב לו עניין של אהרון הכהן ורוצה לתת יד, כתוב שהציון מקדש בכל רואיו, אומר הרב מצ'רין, זאת אומרת שכל מקום שממנו ניתן לראות בעין את הציון, זה נחשב חלק מהציון. אמנם זה לא האורות, כן, של להיכנס אל הבית ולשים את היד על הציון, אבל יש אומרים שזה אפילו יותר גבוה מזה. זאת אומרת שאדם נמצא בכיסופים ובגעגועים, והוא בגלל אונס יכול להגיע רק עד איפה שהוא יכול להגיע, אז הוא מקבל בנפש, ואני הרגשתי את זה בשבת הזאת, מקבל בנפש אורות שהן אפילו יותר מלהיות בציון פיזית בעצמו. אז אנחנו קוראים לכל מי שזה חשוב לו והוא מרגיש שיש לו כיסופים לדבר הזה. שנה הבאה אנחנו רוצים לעשות את זה. אמנם היה השנה מצומצם, הגיעו כשני מניינים, היינו כשני מניינים שם, שנה הבאה אני מקווה שיהיה יותר. ואנחנו מבקשים כל מי שרוצה לתת יד לדבר הזה, כדי שיהיה שם, נוכל לעשות שם על האש ולהגיש. אנחנו השנה עשינו סיום מסכת, אז גם יכולנו גם לאכול בשר וגם לנגן שם ניגונים. אז מי שזה קרוב לליבו, אז כבר עכשיו לתרום, ואנחנו מבטיחים לשמור את הכסף הזה בשביל שנה הבאה באמת להביא מנגליה ולעשות על האש כמו שצריך לכבוד אהרון הכהן. ומזמינים את כל הכהנים, מי שרוצה ביורצייט, בהילולה של אהרון הכהן, לבוא לעשות ברכת הכהנים בציון. אני אומר בציון, אף על פי שזה לא ממש על ההר, אבל מקום שממנו אנחנו רואים את ההר, אפשר באמת לעשות כמו שצריך את ההילולה של אהרון הכהן. אז בואו נראה את וידאו ממה שהיה לנו השנה ומשנים קודמות, ומזמינים את כולכם לשנה הבאה בעזרת השם מול הציון של אהרון הכהן במאגר אשת ליד היישוב פרן. אוקיי, אז בוא נראה. הנה אנחנו רואים את כביש הערבה, חצבה, עין יהב, צופר, צוקים, פרן. זה היישוב שלידו היינו, ואנחנו בעצם נסענו כאן למאגר אשת. בוא נעלה, אם היינו ממשיכים הלאה, עוברים את שיטים, יעל, יוטבתה, באר אורה ולאלת, לאקבה ואלת. בוא נראה איפה אנחנו נמצאים בארץ ישראל, כן, הגענו מתל אביב יפו או מירושלים, כן, נסענו, מי שנסע דרך באר שבע או דרך הערבה וירד דרך דימונה אל כביש הערבה ועד לפה לוואדי מוסה, כן? אנחנו נמצאים פה כשבני ישראל יצאו ממצרים, תכף אנחנו נראה, הם עברו פה את הים ואחרי זה הלכו דרך נחל פרן ועברו כאן את הערבה אל האזור הזה, שם הייתה החנייה הגדולה. אנחנו מדברים פה על האזור של פטרה, כן? כל האזור הזה זה האזור של פטרה, החנייה ואדי מוסה, שנקרא היום על ידי הערבים עדיין עד היום ואדי מוסה. ופה אנחנו רואים את
ג'בל ארון, שזה בעצם הור ההר, לפי השיטה שאנחנו מדברים עליה, כן, אנחנו רואים פה את הכניסה של, סליחה, פה, את הנחל הגדול הזה, שזה הנחל של פטרה, כן, ומול פטרה, המקום שבו אנחנו בעצם נפגשנו, זה כאן, בואו נראה את זה יותר טוב, אנחנו נכנסנו פה בערבה, ובעצם עשינו את המפגש שלנו פה ממש, סליחה, כאן, מול הציון של אהרון הכהן, בוא נוסיף. אוקיי, מאגר אשת הדסה, זה המקום שבו אנחנו נפגשנו. אוקיי, הנה המאגר, שהוא על הגבול. בוא נעצור רגע את הסיבוב הזה. זה הגבול בתוך המאגר. אנחנו בעצם עשינו את את הכינוס שלנו כאן, באזור הזה, בשטח הזה, ליד היישוב פרן, אוקיי, הגבול עובר ממש כמו שאתם רואים פה, ליד המאגר, וזה המקום הכי קרוב אל, אל ההר שראינו מקודם, אל ההר של ג'בל ארון, את המקום שבו אנחנו היינו כאן, כן, ממש על הגבול, זה מאגר אשת, זה המקום שהגבול עובר כאן, ואנחנו נמצאים פה במקום הכי קרוב מול ג'בל ארון, מול ההר ג'בל ארון, כי אם נעשה את המפה קצת יותר גבוה, נוכל לראות, אוקיי, את ים המלח, את אילת, ואת המקום שבו היינו ממש מול ג'בל ארון, המקום הכי קרוב שאליו יכולנו להגיע. זה מפת העולם. רואים פה תל אביב. אוקיי, וכאן אנחנו רואים את המסלול של בני ישראל שיצאו ממצרים. אנחנו רואים שהם עברו את הים, לפי השיטה הזאת, בנחל מצרים, ליד נחל מצרים. ואז עברו דרך עצמון, לחצר אדר, מדבר פרן, כן, איפה שבעצם אנחנו היינו. ואז עברו להור ההר, ומשם דרך ירדן עלו דרך מואב, הר נבו, ואז בעצם נכנסו דרך יריחו לארץ ישראל. אוקיי, אז יש לנו פה איזה קונטרס, שמי שירצה נשלח לו אותו על זיהויו של מקום קבורת אהרון. אז יש פה כמה וכמה מקורות על סיפורים של כהנים שיצאו מירושלים על גמלים והתפללו באותו מקום, ובתום התפילה זעקו על הגאולה שלמה, זה לשון הגאון רבי יוסף ליברמן, בספרו הגדול משנת יוסף, ועוד עדות של החכם רבי יחזקאל הכהן ממקובלי הדת היזדים מפרס, שהגיעו בסוף ימיהם לחברון ובדרך עברו דרך פטרה, דרך ג'בל ארון והתפללו שם על הציון של אהרון הכהן, אז זה עדויות משנים מאוד מאוד קדמוניות, ועוד תיאורי די מסע של יהודים משנות קדם שנדדו לעבר המדבר הזה לאור ההר בפטרה, על מנוחת קודשו של אהרון כהנא קדישא, יומני מסע שהם כתבו, משלחות שהגיעו מצפת ומירושלים לאותו מקום. אז בואו נראה כמה מקורות על על הדבר הזה, מאוד מעניינת, של רבי יוסף שוורץ, שנודע במחקר על ארץ הקודש, אדמת ארץ הקודש, שמצא בספרו של החוקר הנוצרי הירנימוס, כומר יווני שחי לפני 1700 שנה, ומחקריו רוכזו בספר אונומסטיקון, שמסמן אף הוא בימיו לפני 1700 שנה את ההר בפייטרה, פייטרה, כמו שהערבים קוראים לזה פטרה, את מקום ציונו המיוחס של אהרון הכהן, ומציין את עדותו של יוסיפון, גם כן של אחד מהחוקרים הגדולים רומאים על המקום הזה, שהיה מקובל במסורת של כל העמים הערבים והרומאים שם, שזה המקום של קבורתו של אהרון הכהן, ואנחנו רואים עוד ספר עתיק משנת ריש צמח צדיק זין, יסחוס האבות והתנאים, שמספר שהאר, אור האר ששם קבור אהרון הכהן הוא ממרה סגורה, עשו עליה כיפה, הולכים שם היהודים להשתתח, מתפללים כברו, והישמעאלים מחזיקים אותו בטהרה ובכבוד גדול. זאת אומרת, הספר העתיק הזה מייחס את המקום הזה שהערבים
מייחסים אותו לארון הכהן ונותן את האישור שלו על הדבר. גם בעל סדר הדורות מביא את רשימותיו של בעל גלילות ארץ ישראל, שגם כן עובר אותו דבר. זה מקרוב אירוע רביעים דרך למדבר לקבורת ארון הכהן על אור ההר, גבוה מאוד הר על גבי הר, ועל ראש ההר מערה עם כתבים הרבה, ונחפר מערה בתוך מערה, כמו שמי שהיה בציון רואה, יודע שיש נכנסים בתוך מדרגות שיורדים למטה, ויש מערה למטה למטה, והכל נכתבים בכותל מימים מקדמונים, ועל ההר קבר בנו יפה, ובלשון הערביים, אהרון בן אמרם. במערה התחתונה, למעלה מכל הכתובים, נכתב בלשון הערביים, באותיות גדולות גם כן, אהרון בן אמרם. וכתב זה ממש תחת קבר העליון של אהרון, בכותל המערה, ו-200 שנה מאוחר יותר, בשנת תף ריש, מתעד בעל היחסות עד את הצדיקי ערד ישראל, את המקום בתיאור דומה, אתה מחדש, הורו לנו ערבים דרך המדבר בערבה, קבורת אהרון הכהן באור ההר, מערה לפנים ממערה עם אותיות מקורות בכותל מזמן קדמון. אז אנחנו רואים הרבה, ומשם אבני שיש שיש על קברו, כתוב בכתיבה ערבית, אהרון בן אמרם. אנחנו רואים הרבה מקורות, כן? מספר הרב ליברמן על מניין כהנים ירושלים שיצאו רוכבים על גמלים והגיעו לאור ההר, ושם את הניסים שהיו לנו שהערבים לא רצו לתת להם ונכנסו, ובסוף היה שם ניסים גדולים. אז יש הרבה מקורות, החכם חזקאל שהזכרנו את הסיפור שלו, שהוא מספר על המסע שלהם דרך אור ההר אל חברון. אז מי שרוצה אנחנו נשלח לו באמת את את הקונטרס הזה. אתה שלום ושלום שמך יהי יהי רצון שתשים שלום עלינו ועל כל עמך. אמן. מברכך אדונה
אדוני, ונזכור בריתאים של הכבש האחד בחודש אסף עשר שלך. Yeah.